על מה אתם מדברים? הוא לא למד קופית, הוא לא יודע קופית. מה זה? אתם רוצים לדעת מה אנחנו אומרים בקופית? אתם חייבים לראות את הפרק עם יובל בקפוארה עם כוכבים! קופית! קפוארה עם כוכבים, בכל יום, רק בערוץ הכוכבים. קוגומלו, מה זה הדבר הזה ומה הוא עושה? רוצים לדעת מה הוא עושה פה? הצטרפו אלינו לסדרה החדשה, קפוארה עם כוכבים! קרוד! קפוארה עם כוכבים, בכל יום, רק בערוץ הכוכבים.